בוודאי שאני מגדיר את עצמי מעצב אופנה ישראלית. אני מגדירה את עצמי מעצבת ישראלית לפני הכל. מעצבי אופנה ישראלים, נקודה. אני מגדירה את עצמי כמעצבת אופנה ישראלית. לא לגמור את זה עד הסוף ולא להיות יותר מדי פורמלי. אני חושבת שאופנה ישראלית זאת אהבה. כשרואים תווית כחול לבן צריך לקנות. לגמרי. כחול לבן זה אומר שורשים וגאווה ועצמאות. מיזוג של תרבויות שבאות מכל מיני מקומות. אהבה לאופנה ישראלית זה הבית. Made in Israel זה לבחור נכון. בסופו של דבר זו השקעה שגם יכולה לחזור אליך. כן. אתה מפתח את הכלכלה, אתה מפתח את התעשייה, מייצר עוד מקומות עבודה. אם הייתי צריך במילה אחת להגדיר מה מאפיין אופנה ישראלית, זה נחישות. יצירתיות. אני אגיד שגם כשאני הולכת לקנות את הירקות שלי בשוק, אני בוחרת מאיזה מוכר אני רוצה לקנות אותם, ולקנות כחול לבן זה לעשות את הבחירה הכי טובה שיש. אני מייצר בישראל כי אין לי ארץ אחרת.